Guys, guys, I need 20 bags for 600. What? Balenciaga. Hey, Mashiach. וואי, לא בסדר, מי אותי? בחורה בת 30, וכמה עגלות. איזה תני לי שיר, יש לי שיר שאני יודעת של דתי. חכי. זה לך ככה, בלם אני לימדתי את החנית שלי. פשוט הולך לשיר על זה לעזור. את בטוח מכירה, היית איתי הפעם. נו, באמא שלך. נו. של... יש לה שיר... מה עשתה את זה כל כך קרוב? תראו, זה מחרת אני. זה כולם יודעים. אומייגאד. תפסי אותו, תתחיל לרקוד איתו. תקשיבי, נכון זה שיר... תחזיק חזק עלי הקטן שלי. נכון, זה השיר סיום שלנו. ויש עוד שיר שהוא שמח, שאותו דבר שם. אל תגזים, אני לא יודעת. זה אמא שלך, נו. מה? אני לא יודעת, תעזבי את אמא שלי. תחזיק חזק קטן שלי, כי לא ננול, כי לא תמיד הכל בחוץ בעיר, והוא עשה תגידי לאמא שאנחנו אוהבים אותו. מי? הנה. את לא הולכת לעבוד זה לאף אחד. רגע, אני חייבת להיזכר בשיר. נאי נה נה נה, נאי נה נה נה, נאי נה נה נה. אני מכירה את השיר הזה. אני יודעת שגם את יצרה אותו. סבא שלי יותר להחזיר אותי בשפע. נאי נה נה נה, נאי נה נה נה, נאי נה נה נה, נה נה נה. איש את רעהו יעזור. אוי, מה חזק, תשתלך, אני שמה אותם בגיל. אנחנו יודעים, את עושה את זה בדרך כלל. אוי, משיח, אוי, חזק. אחרי הייתי בת 6 לימדתי את השיר הזה. אוי, משיח. כן, ילדה בת 6, בגיל 12 מאשפזים אותה במוסד. אוי, חזק, חזק. תרחקי קצת. Repeat speaking. Speaking. Come for a second. Come, very urgent, very. Take care. I don't know. He doesn't know. Listen. No, I can't do that. No, take it. Celebrity. אני יודעת שכולם חושבים אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת, לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר, לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר. Guys, can I ask you something? Oh my God, I want to show you that.
פונטר יודעת, אוי. זה קטומת. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת, לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. לא, זה לא. לא חשוב אתמול, לא חשוב. רכב במרצדס נוסעת על כביש מהיר, חלמתי, עוד אידיוט שמאוסף בשביל זה. כבר אין לך אוויר. יש עוד שיר.